צדיקים. אתמול מה למדנו? לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצרה. ניצחו, מוטב. אם לא ניצח, את יצרה מה יעשה? יעסוק בתורה. שים לב איזה דרגות. ניצחו, מוטב. ואם לאו, מה יכול להיות גם אחרי תלמוד תורה שנצח אותו? יכול להיות. יקרא קריאת שמע, זה יראת שמיים. ועבד השם לך בכל לבך, בכל נפשך, בכל מאודך. ניצחו, מוטב. ואם לאו, גם פה יכול להיות כן. יזכיר לו את יום המיטה. בקריאת שמע, אמרו בלבבכם. יזכיר לו את יום המיטה ודומו סלע. אם העץ היה שלך הוא כזה בנדיט, ואתה לא מצליח לתקן כלום, ואתה בא לשיעור התורה, ואתה שומע מוסר, ואתה יודע שאתה נמצא עכשיו עם בחורה בעבירה, שהבחורה הזאת זה, והוא הלכו מחפר אבון, נשמה יקרה. ואתה באמת אוהב את השם, אבל אתה אומר, אני הרב, אני לא יכול להתנתק מזה. ואתה חיית באיזה דירה סרוכה, ואתה נופל איתה ביום יום, או אפילו פעם או פעמיים בשבוע, ואתה יודע שזה חמור, מהחמורות. נו, תחתוך עם זה כבר. הרב, לא, לא, אני מצליח. אני לא יכול. והוא בא ולומד תורה, איך זה יכול להיות? כלום. קריאת שמע, כלום. טבל במקווה, כלום. הוא טובל במקווה, הוא מכין את עצמו אליה. במקווה שטובל. כל מכין את עצמו לשם. כן. צא, צא מזה כבר. הוא לא יכול. הסיבה הרב זילברשטיין, בספר שלו, כתב הרב, על איזה יהודי אחד שבא, התקשר לרב, ואמר לו, הרב, אני חייב לראות אותך, אני זה, אני בחר לו בטלפון, שהוא כך וכך, שאם הרב לא יראה אותו, אז לא יודע מה הוא יעשה לעצמו. הרב אמר לו, תבוא. הוא בא לרב, דיבר עם הרב, אמר, הרב, הרב, תשמע, אני נמאס לי מעצמי, אני רוצה לך שלום, זהו, צאת מהעולם. מה קרה? אמר לו, הרב, אני שומר את הברית, שבועיים, נופל. עוד הפעם, חודש, נופל. ככה אני בעלות, עליות וירידות, 7 שנים. יש לי כל יום שעה תורה. אני אתפלל שחרית מנחה ערבית. אני כך וכך, אני חכיב רצדיקים, אני פה, אני עושה, אני זה, אני תה, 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 אני הכל! אבל לא מצליח לצאת מזה, הרב. זהו, אני רוצה, לא יודע מה, לא יכול להיות. הרב זילברשטיין אמר, תשמע, אם זה המצב שלך, שגם כשאתה לומד תורה זה לא מועיל לך, תקשיב מה תעשה. תלך עצה. מה לא, מה לא, תשמע, בתל השומר יש מחלקה, קוראים לה כך וכך. כירורגית ג' תיסע לשם, פעם בשבוע לשעתיים. תעבור דרך כל המיטות, תראה את החולים של כירורגית, אלו שנמצאים בלי איברים, אלו אחרי הלם קרב, אלו אחרי פיצוצים, זה אף לא יד, זה אף לא רגל. לך תראה את האיסורים שלהם בקרוב, תראה לכם חיים בתוך המחלקה, ותחשוב שהפגם שאתה נוגע בו זה פגם הברית, הוא גורם את האיסורים האלה. תעשה את זה פעמיים בשבוע, תגיד לי מה קורה איתך. הוא כותב במכתב לרב זילברשטיין, שנה וחצי לאחר מכן. הוא אומר לו, הרב, מאותו יום שהלכתי לתל השומר, אחר כך חירוגית ג' נכנסתי שם שעתיים לראות אנשים במיטות, וראיתי אנשים בלי שר אפס, מדברים פה דרך אור. ראיתי אנשים שמונשמים, אנשים בקומה, אנשים בלי יד, בלי רגל, אנשים בלי עין. אמר לו, הפעם כמו שראיתי, התחלחלתי כל כך חזק, שפעם ראשונה אחרי כן שמרתי ברית חודשיים. אמר לו, אחרי חודשיים, הרגשתי שיש לי ירידה, עוד הפעם אני רואה לו את הסורות. חזרתי מעצמי את תל השומר, ישבתי שם עוד כמה שעות. שוב פעם שמר לי את הברית בהמשך, עוד 3 חודשים. אמר לו, יום שנה וחצי, אבא הרב, אני גמרתי עם החטא הזה לעולמים. אמר לו, הרב, רק הראייה בעיניים של האיסורים של בני אדם, בלי ידיים ובלי רגליים, הקטע את היצע הרע הפנימי שלי, הבנדיט הזה, הקטע אותו חמורות, והכניס לבו פחד. ויראה, לא לפגום בברית. אבל כל מה שמעתי גמרא לפני כן, ועשיתי וכלום, אברהם לא ראה שום דבר. אומר הרב זילברשטיין, מה לעשות? אם חז"ל הקדושים בברכות אמרו בדומו סלע, צריך ללכת לפעמים לבית עלמין, להלוויה, להיות בחדר של המתים, לראות מה זה בן אדם מת, לראות איך עושים לו טהרה. זה מזוויע, כן, אתה צודק, זה יחלחל אותך, אתה צודק. זה יחלחל את היצרה שלך, אבל. כשאתה בא לעשות חטא, תגיד לו. אני בסוף, תראה את הסוף שלי, אתה רואה? אתה תהיה איתי מה? תראה את הסוף של הבן אדם. וזה רק פה בעולם הזה. פתח מסכת גיהינם, בפרק שומר אמונים, שרב אהרון ראתה, תבין מה זה הגלגול של הבן אדם קדימה. היראה הזאת, אף אחד לא רוצה אותה פה. כולם סולדים ממנה. אבל תדע, שהיא האנטיביוטיקה החזקה ביותר ליצר. כי היצר יש לנו,
הוא משוגע, אחי. הוא מטורף. הוא חולה סמים. הוא נמוך, קטן, ארס, דוקר. זה הצעה שלנו. מה אתה עושה איתו עכשיו? אתה לומד את התורה וזה, הוא מסתלבט עליך. אתה אומר פה שיעור תורה, אתה הולך איזה עם בחורה. איך זה יכול להיות? אתה צריך להפחיד אותו. אתה לוקח אותו לבית העלמין. תשמע, בלילה, היום בלילה, אחרי חצות, כשאתה מסיים פה אצלי את הסליחות, בשעה 1:30-2, סל הבית העלמין הישן, בשיקונים. כנס, תכנה את האוטו, אחי. אל תפחד, אחי. אני אשמור עליך, אחי. אל תפחד. תיכנס, אחי, בפנים. תיכנס בין שתי קברים, תשכב על הרצפה בין שתי הקברים. אתה מסוגל? מי מסוגל לעשות את זה? שרים את היד. אירן, אתה מסוגל? אה? אתה לא מסוגל. יעני? אה? טוב, אתם הייתם בצבא, ראיתם מקרה מוות בעיניים הרבה פעמים. אז יש לכם רף יותר גבוה. אז אני אגיד לך מה אתה תעשה. אתה, אחי היקר, אתה תשמע מה אתה עשה. עשה לבית העלמין הרגיל. תלך בסוף של הבית העלמין שם, בתוך הבית העלמין בקברות, יש שם בסוף כמה קברים שכבר חפרו אותם, מוכנים לקבל מתים למחר. תראה לתוך הקבר, שקע בתוך הקבר. לא, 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 אבל בתוך הבית העלמין, בתוך הבית העלמין שאתה שוכב ככה, עם עיניים עצומות. מי יכול לעשות את זה, חבר'ה? נתנאל מעכשיו כמעט קיבל התקף לב, אחי. מי יכול? עופר, אתה מסוגל לדבר כזה? שלב, לא צריך, שלב בשביל לקבל את העירה שלו, אני צריך להוריד אותו בשעה 2 בלילה, באשקלון למחלקה הפתולוגית, לפתוח את המקרר הראשי הגדול, האיטליז, איפה שכולם שוכבים, להכניס אותו בפנים ולסגור אף הדלת מבחוץ. ל-10 דקות. אני אומר לך שגם שלב אחי, הוא יצא החוצה אחרת לגמרי. קיצורו של עניין, כל אחד יודע במה הוא פוחד, נכון? אה? אני צוחק, אף אחד שלא יעשה את זה, כן, תיזהרו. זה מסוכן מאוד. כל פנים, כל אחד יודע מה מפחיד אותו, נכון? צריך מדי פעם ללכת למקום של הפחד כדי לקבל את היראה מהשם. שם יזכה את כולנו ליראת שמיים.